מלמדים אותנו, מזכירים לנו את זה ולימדו אותנו גם כשהיינו ילדים קטנים, שעשרת הדיברות זה החוקים הראשונים, הבסיסיים ביותר. הצלחנו למצוא בדיבר הזה קשר בין המשמעות שלו, שהוא מרגישים שמשהו לא בסדר, עם כל השוני הם עדיין דומים, אך מהו ההבדל שנוצר עם הימים? שניהם קרובים, שניהם רחוקים, המרחק הגדול תוצאה של השנים, הקרבה שנותרה היא לתקן במאוחר, אולי כדאי שנחזור קצת אחורה, נסתכל מה היה, נתקן את ההיסטוריה, הרי כולנו בני אדם, ולטעות מותר לכולם. אז בוא נתחיל מההתחלה, בוא נשכח מה שהיה, כי בסופו של דבר הכל מתחיל ונגמר. בוא נתחיל מההתחלה, בוא נשכח מה שהיה, כי בסופו של דבר הכל מתחיל ונגמר, במקום בו הרגש נוצר. לפתע בת קמה על רגליה, ניגשת לאימה ונופלת בידיה, ומצידו מביט על אביו, העם מסתובב ודמעות מגיב. אולי כדאי שנחזור קצת אחורה, נסתכל מה קרה, נתקן את ההיסטוריה, הרי כולנו בני אדם, ולטעות מותר לכולם. אז